אהלן חברים, היום יש לנו סוזוקי איגניס שנת 2019, לא היברידית, אבל ענת כפתור. יש לנו קודן פה שחלק מהספרות פה עובדות, חלק לא עובדות, פעם מגיב, פעם לא מגיב. ויש לנו ניתוק על סטארטר, איך אנחנו רואים שיש לנו ניתוק על סטארטר? אני אנסה להניע עם הכפתור, הוא לכאורה רוצה להניע, אבל לא קורה יותר מדי. לוח שעונים נדלק. ויש לנו את המנוע. נמסר של סטארטר, זה הנמסר של הסטארטר, ה-ST הזה, אם אני אוציא אותו רגע. תכף נרים אותו. ואני אניע את האוטו עם גישור, אז נראה שאין לי בעיה והאוטו סבבה. האוטו שלנו מונע. וכמובן, לרגע שאני ארצה לחבות אותו, אז עדיין האוטו יתנהג לי. כאילו, הכל בסדר. במקרה הזה כנראה שאנחנו נלך לכיוון של לבטל אותו. איך נבטל אותו? יש לנו פה את הפלסטיקה הזאת, אנחנו נשלח אותה מאחוריה. נמצא לנו כל החיבות, שאפשר לראות, זה, אפשר לראות שהמוח של הקודה, עם ההלוקה בעצם, נמצא לנו כאן. פה, נוריד אותו רגע למטה, נשיג גישה, כדי להראות את זה יותר טוב. זה המוח שלנו, תכף נפתח ונראה בעצם חוקפים אותו. זה המוח כמו שאמרנו, אנחנו נוציא אותו החוצה כדי שיהיה לנו יותר נוח בהדגמה. נפתח טיפה את האיזולר בנד ונוכל לראות שיש פה כמה חוטים שבכלל מנותקים, כי הקודן הזה בעצם המוח מאפשר לנו כמה ניתוקים ובפועל עושים פחות ניתוק אחד, אפשר לראות את שני החוטים האלה שמנותקים. ובפועל הם אחראים על הניתוק הנוסף. כששני החבר'ה האלה, זאת אומרת, שני החוטים בקו שקרוב אלינו, משמאל לכחול, הם אחראים על הניתוק. ואם אני רוצה לעקוף את זה, אז בתור התחלה לפי להדגמה, ניקח את הסיכה המשרדית שלנו, ניתן פה רגע איזשהו גישור, תכף נראה את זה. יש לנו את זה, אז בעצם גישרתי בין שני המגעים האלה, שני החוטים השחורים שמשמאל לחוט הכחול, נניח את זה רגע באוויר ועכשיו ננסה להניע, נחיצה על הברקס, פוש, וברוך השם הרכב שלנו מונע, אפשר גם לשמוע את הקודן שפתאום החליט להזכיר לנו שהוא כאן. הרעיון ברור, שיהיה לכולם בהצלחה.